טוב, סלט זה עולם ומלואו. אני מת על ירקות, באמת, בכל צורה. טיפסתי ירקות חיים, לא משנה מה. אני חולה על ירקות. לפעמים אני מוצא את עצמי בשווקים, תופס איזה כמה שרועית טריה ואוכל, פולים. אני חולה על זה. ההמלצה שלי זה, אם אתם רוצים להכין סלט טוב, פשוט צאו לשווקים, תראו את הירקות, תראו את הפירות. פה שילבתי גם נקטרינות, שיש עכשיו נקטרינות פגזים. מאוד מאוד טעימות. עשיתי פה שילוב של ירקות ופירות. לקחתי פקוס, שזה מלפפון ערבי, שאני מכור לדבר הזה, יש אותו רק כמה חודשים בשנה, אני צריך לנצל את זה. קלחי תירס טריים חתכתי פה. השתמשתי פה בבצל ירוק, חסה לליק בתחתית, חסה ערבית. עשיתי פה וינגרט עם תפוזים, דבש, נאנה, מלח, פלפל, שמן זית. כל זה שפכתי על הסלט ויצא לי פגז, אני אומר לכם, טעים מאוד. זהו, לעוד מתכונים תעקבו אחריי, זה הכי חשוב. שתפו, עשו לייק, וזהו, אוהב אתכם מאוד. בשורות טובות.